ערב טוב עם ישראל היקר, מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, אולפן הפתוח, תוכנית ראשונה לשבוע הנוכחי, עוד שבוע, בדרך לריבונות, בדרך לבחירות, בדרך למשהו אחר. אבל לפני הכל, משהו שבאמת מפריע לי, חייב לומר, מפריע לי. אתם שם בארגון המורים, תגידו, מה הבעיה שלכם לתת עוד 9 ימים לילדי ישראל? מה הסיפור בדיוק? איפה הבעיה? מה, הכסף? זה החינוך שאתם נותנים לילדים? אנחנו לא רוצים ללמד אתכם. אני מסכים שאתם עובדים קשה, אבל כולם עובדים קשה. מה, אני לא עובד קשה? נהגי האוטובוס לא עובדים קשה? חיילי צהל שתרמו פי 100 מהזמן שלהם, לא קיבלו על זה כסף בתקופת הקורונה, או מתנדבי מדה, עובדי מדה, איחוד הצלה. כל החברה האלה שנתנו ונותנים פי 100 מלוח הזמנים שלהם, לא מקבלים על זה כסף. מה הבעיה שלכם? מה הבעיה שלכם, מורי ישראל? קצת בשביל החינוך, להראות לילדים שלנו שאתם רוצים ללמד אותם. לא מעבר, עזבו את הכסף, הכל כסף, כסף, כל הסיפורים האלה, בתי משפט. מה אתם מלמדים את ילדי ישראל שאתם עושים את זה? מה אתם מלמדים אותם, אדון רן ארז? מה? מה אתם מלמדים אותם? שלא צריך חינוך, זה בסדר, הכסף חשוב יותר, הדיבורים, אנחנו קשה לנו, הילדים האלה מקשים עלינו, הילדים אתם קשים מאוד שהמורים סובלים ממש ממש סובלים ממכם. הייתי חייב באמת לפתוח ככה עם הנושא הזה, אתם שם מורי ישראל, כשאתם עושים משהו, תזכרו קודם כל כשאתם מתעסקים בחינוך, בחינוך הילדים שלנו. תראו קצת טוב לב, פנים יפות, סבר פנים, הכל בצורה מכובדת. כן, אנחנו רוצים ללמד אתכם. גם אם לא נקבל, נלמד אתכם. כולה 9 ימים, מה אתם עושים? אם יש לכם עכשיו לטוס לחול, מה אתם בדיוק עושים עם הימים האלה? תחשבו על זה טוב טוב, כי זה לא נראה טוב. מכאן זה ממש ממש לא נראה טוב. ערך דוב, עורך דין יורם שפטל. לא רק שזה לא נראה טוב, אלא הכותרת הראויה לארגון המורים על החוצפה ועזות המצח הזאת זה לא ארגון המורים שלמעשה החייה את השפה העברית בתחילת המאה, אלא מחבלי החינוך, חד וחלק. זה חבלה, ממש חבלה בחינוך. אין שום דרך אחרת להגדיר את ההתנהלות הזאת שאין נמוכה ממנה, אין בלתי ראויה ממנה, ואין פוגענית יותר. אני בכוונה אומר ארגון המורים, כי יש לא מעט מורים שכתבו לנו מהלך כל השבוע שאנחנו רוצים ללמד. בוודאי, בוודאי. ארגון המורים. אגב, אנחנו כמעט הדמוקרטיה היחידה שבה כנופיה קטנה של עסקנים יכולה להוציא עשרות אלפים ואפילו מאות אלפים לשביתה, בלי לשאול אותם מה דעתם, בלי לקיים משאל. רוב ארגוני העובדים בעולם, לפני שיוצאים לשביתה, במיוחד שביתה של עשרות אלפים, מקיימים הצבעה בקרב חברי האיגוד המקצועי, האם הם בעד השביתה או נגד. כותבת... אתה רוצה למשל? כאן כנופיה קטנה של עסקנים מוציאה ויכולה להשבית את המדינה כולה. וחנה יפה כותבת, בועז, הבת שלי מורה, אני מבינה מה זה כל יום עבורה עם 30 ילדים, דעתי שונה משלך. א', זה לא כל יום. וב', לא יודע, אני חושב שנהג אוטובוס זה קצת יותר קשה, חנה, מאשר מורה. אני שמח שחנה יפה, יקירתי, ידידתי, גם בפייסבוק, גם מחוץ להגיב, ותקשיב. ספר הפנים. ספר הפנים, נכון. סליחה, ספר הפנים. אני מסכים איתך עם יורם ואיתך בכללותין בדבר אחד. ארגון המורים והסתדרות המורים הם שלוחה, שלא לומר גרורה, של הארגון הכי גרוע, ארגון האוטונומי, אוטומני, סליחה. נטול הביקורת שנקרא הסתדרות. רן ארז, השם ירחם, הסיפורים עליו, מסכים עם יורם בכל דבר. בעניין הזה של 9 ימים, אני אומר ההפך, לא יקרה שום דבר, יהיה צעד חינוכי, אם ישלמו להם על 9 ימים. יש הרבה צרות בארגון המורים. הצרה מספר אחד בארגון המורים זה שאי אפשר לפטר מורה. ידעת את זה? אי אפשר לפטר מורה. בישראל מפוטרים מדי שנה 8 או 9 מורים ש-80% מהם עשו עבירות פליליות. השכר שלהם הוא על פי קביעות, מה שמנציח תופעה שחבר'ה צעירים, מוכשרים, לא הלכו כי השכר שלהם הוא בקרקע, בזמן שהמורים הוותיקים מרוויחים יותר. פה נראה לי שלא היה קורה שום דבר אם היו משלמים לנו את השכר, אני בעד הבת של חנה יפה הפעם. כן, אורית לוי כותבת כן. בירנות לשמה, אגב, לא, זאת, זה לא העניין שלי היה במחלוקת, העניין של השכר. כן. אסתר שובל כותבת, בועז המוערך בדרך כלל, עובדי ציבור שלא עשו דבר קיבלו שכר, ממש לא כך, תעבדו אתם חינם, אינני מורה. זה לא מה שאמרתי, שנייה. כן, אסתר, זה לא בדיוק מה שאמרתי. אני אמרתי פה, תקפתי פה בשבוע אחרי תחילת הקורונה שהתחילו לפטר אנשים, אמרתי שצריך להוציא את כל עובדי הציבור שלא עובדים לחל"ת. לחל"ת. כולם.
ביטוח לאומי, משרדי רישוי, כולם, כל מי שלא עבד, חלט, חלט, חלט. אני תקפתי את זה, בדיוק אותו דבר. ולא רק המורים, לא רק המורים, יש הרבה שעשו אקסטרה בתקופה הזאת של הקורונה, ולא קיבלו על זה תוספת שכר. גם הרמייה, גם הרמייה של הסתדרות המורים, שלימוד מרחוק הרבה יותר קשה, והמורים עבדו הרבה יותר קשה בלימוד מרחוק מאשר בלימוד בכיתה, זה אמירה שקרית, זה לא נכון. אין איזה זכר, אין איזה שחר בעיקר במציאות. בעיקר שהטיעון השגור שלהם הוא תנסה אתה להתמודד עם כיתה של 40 תלמידים. כן. אז בנהלי בית פחות קשה. בדיוק. מה גם שהלימוד בזום בינינו הוא קסטה, הוא לא... דרך אגב, כבר מזמן אין כמעט כיתות של 40 תלמידים. יש 34, כן. ברוב הכיתות הן 32, 34. זה גם לא משנה. ויש המון... זה גם לא משנה. ויש המון בתי ספר עם פחות מ-30 תלמידים. מה זה משנה? מה, בבתי אבות אין להם המון אנשים? הם גם כאילו, אז יש להם 30 תלמידים. יש להם גם חודשיים חופש בשנה. כשאני למדתי בתל נורדוי בכיתות הראשונות, א', ב', ג', ד', ה'. כמה היו? לא רע. היינו 42, 43 תלמידים בכיתה, ולמדו במשמרת אחר הצהריים. במשמרת אחר הצהריים, כן. תחשוב לך, לא, תחשוב 43 תלמידים בכיתה, שאחד מהם הוא יורם שפטן. מה שאני חושב שאנחנו חייבים להתקדם. עכשיו חיכיתי מישהו, זה לא טוב, לא טוב, לא טוב. לא, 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 אנחנו מתקדמים בתוכנית. טוב. היי, גנץ, גנץ, טוב. אנחנו חייבים להתקדם, מה לעשות? לפני הסרטון, רק אני רואה כאן את כל ההודעות שלכם, את המצליח, כן, המצליח. פחות בא לי לדבר, אבל נקדיש דקה לזה. כן. לפני זה, בואו נראה את הסרטון הראשון שלנו הערב. יאיר קדוש, אבל הנושא לא פחות מעניין, עופר שלח. כן. הנה. אהלן, בועז גולן, צהריים טובים. רציתי לדבר איתך על נושא גניזת הרעיון של חבר כנסת עופר שלח. לפי דעתי, היו שם מילים שלא היו צריכים להאמר, וחבל שזה נגמר ככה ופוצץ הרעיון בצורה מאוד לא יפה. אני משוכנע שאם היה מדובר בחבר כנסת מטעם הליכוד, זה לא היה נגמר ככה והרעיון לא היה מתפוצץ. חבל שאלו הדרכים ואלו המילים שחבר כנסת עופר שלח בחר לדבר. כולי תקווה לטוב ושלא יקרו עוד מקרים כאלו. אוהב. שמאי, לפני שנראה, בוא נראה רגע קטע קצר משלח. כן, בוא כן. נראה את הקטע הזה, כן. מה היה שם, מי שאולי לא ראה. אנחנו בהקלטה, לעצור עכשיו את ההקלטה, למחוק את הדבר הזה, אז אני אומר, רגע, מפני שהדבר הזה ייגמר בתביעה נגדך בבית המשפט. אין לי בעיה, אין לי בעיה להוריד את זה. יש גבול. שנייה, אין לי בעיה לעצור ולמחוק את זה, אבל שנייה. לא, אני לא עונה יותר לאף שאלה שלכם. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. לא יכול להיות שאתה תחזור פה על משהו שאתה יודע שהוא שקר. אני לא יודע שהוא אמת, אני לא יודע שהוא שקר. אני יודע שזה מה... אני גם לא יודע שאתה חדלת להקות את אשתך. שנייה, רגע. עופר שלח, אבל אתה... עופר שלח, אבל אתה יודע... לא, הרעיון הזה מבחינתי נגמר. שנייה, אבל אתה יודע... הם לא יכולים לתדרך את זה. אבל הם מתדרכים, מה הם לא יכולים? הם עושים את זה. אז בוא תגיד שזה שקר. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. מה זה? אני חושב שזה יותר מדי עופר שלח לפעם אחת, כן? כן, כן. דבר ראשון, אני רוצה להגיב דווקא לא על עופר שלח, אלא על יאיר קדוש, יש לו שם מאוד יפה, גם קדוש וגם יאיר. הוא חלק מקבוצה של המון המון צעירים שניגשים אליי ברחוב. יש צעירים, המון צעירים בגיל הזה, הרי הוא בראשית שנות ה-20 לחייו נראה, שמתעניינים בערוץ 20, שצופים בערוץ 20, דור חדש ונחמד, והוא צודק ב-100%. עכשיו תראה, את עופר שלח, סליחה שאני אומר דווקא באופן אישי הוא מחבב, אני באופן אישי מחבב, וחבל לי שהוא נגרר לזה. אבל, אני שואל רק שאלה אחת. אם דבר כזה היה קורה בערוץ הכנסת לכל חבר מפלגה אחר, או לא לכל חבר מפלגה אחר, למישהו מהצד הימני של המפה, לא היו עוצרים את השידור, היו מראים את זה... זה פרומו. היו מראים את זה בזמן אמת, וכמו שאתה אמר... 50 פעם בכל הערוצים. והיו עושים את זה... והיו עושים את זה כפרומו. ומגישים תלונה. בוודאי, איזו שאלה, איזו שאלה. עכשיו, אני אומר לך, בפעם המי יודע כמה, האנשים הכי מושחתים בארץ, כן, האנשים הכי מושחתים בארץ, זה הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, והנה ראית דוגמה כיצד ממש קשרו קשר אנשים רמאים, שמאלנים קיצוניים, כדי שהציבור לא ידע ולא ישמע. ולא יבין. וזה על חסבונו. כספי ציבור, זה לא לשכוח. סליחה, יורם, שאני רוצה אותך. שום דבר. אתה זוכר שמי שזכה במכרז של ערוץ הכנסת היה ערוץ 20. ואז ביטלו אותו ונתנו את זה לחברה השנייה. ברור. תשמע, במסגרת, איך אני אומר? הטנגו. שוק הרעיונות החופשי,
אז לקחו מערוץ 20 הקטן, שזכה כבר סוף סוף במכרז רציני, לקחו ממנו את זה, ולמי נתנו את זה? לערוץ 2. לערוץ 2, שזה הבריון הטלוויזיוני של מדינת ישראל. אבל שוב, זה לא זה. עכשיו תראה אופר שלח. הוא לא היה מעיז לדבר ככה עם אף אחד מהכנופיה האנטישמית של המשותפת. עם אף אחד לא. להפך, הוא היה מוכן להיות הפודל הפוליטי של כל אחד ואחד מחברי המשותפת, כי הוא רצה להקים יחד איתה ממשלה, לא פחות ולא יותר. עכשיו תראה, האיש הזה, הרי אין חולק שכחול לבן כן קיימה חקירות פנימיות כדי לגלות מי המדליף מתוך הדיונים שלה, וכשתוקעים לו את זה ברעיון נכון, אמיץ, של עיתונאי צעיר, אבל שיודע את מלאכתו. חרדי. תראה את התגובה. תראה איזה תגובה של ביר. עכשיו, תאר לעצמך מה היה קורה עם חס וחלילה, כן? הוא היה בשלטון. ככה הוא מתנהג כשהוא באופוזיציה. תאר לעצמך מה האיש המסוכן הזה היה מעולה לנו אם הוא היה בשלטון. חייבים להתקדם. אנחנו רק צריכים גם לומר, אני גם דעתי אומר בעניין הזה, ערוץ הכנסת, מכספי ציבור, מיותר, בזבזני, בטח בתרופת קורונה, מישהו היה צריך להבין את העניין הזה, וזה מה שקורה שם, מכספי ציבור, כך זה נראה. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, התגובות שלכם, הסרטונים שלכם, בואו לפני הכל ככה נראה את הסרטון של כפיר, שמדבר על ראש הממשלה בנימין נתניהו, על סקרים. אני פחות מתחבר לסקרים, אבל הנה הדברים. שלום חברים, ברצוני להתייחס היום לנושא התחזקות הליכוד ברשות נתניהו בסקרים, וזאת בניגוד גמור להלך הרוח בתקשורת. בספר שמות פרק מ"ג פסוק י"ב כתוב, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. העם לא טיפש, לרואה את הרדיפה כנגד ביבי, ובמיוחד בתקופת הרשתות החברתיות, האמת נחשפת במערומיה, וזאת בניגוד גמור לתחזיות של השמאל. ככל שיענו את ביבי ואת משפחתו, וככל שישקרו וייצרו פייק ניוז שנאה כנגדו, רוב העם מאמין בצדק ובאמת, והוא ימשיך לחזק אותו ולהצביע עבורו. בשורה התחתונה חברים, שקרים ושנאה של השמאל כנגד ביבי, רק מייצרים עוד התחזקות של הימין בסקרים ובבחירות. תודה, יום טוב. אנחנו רואים, תשמע. טוב, מה רצית שמישהו ישלח סרטון לערוץ 20 נגד ביבי? הכל בסדר. קודם כל, אנחנו ראינו גם כזה שבוע שעבר, תתפלא. כן יענו אותו, כך יפרוץ, אבל אנחנו מגיעים כבר לשלב מסוכן. זאת אומרת, אפשר יהיה למשוך... אתה אומר, זה כבר יהיה... לא, לא, אפשר יהיה למשוך את המשפט שנים, אבל פה לא יקבע עם ישראל, אלא יקבעו שלושה שופטים. אבל אני מאמין שהקדוש ברוך הוא, צור ישראל ומגינו, ישלח גם ב... ברכה לראש הממשלה בנימין נתניהו גם בדבר הזה. ואחרי שראיתי אותך, יורם, כן. אחרי שראיתי אותך לפני כמה ימים מתפילין, תמונה יפה וזה, אני יודע שהתכוונת עכשיו ברצינות גם. כן, יורם, בוא, אתה לא צריך להגיד. הרגש, כן. אתה לא צריך להגיד, כן. תראה, זה לא רק התקשורת והצד הפוליטי. בראש ובראשונה, מי שעומד מאחורי ההצלחה של נתניהו, זה הפוצ'יסטים של כנופיית שלטון החוק, שבבחירות מועד א' הגישו את כתב החשדות, ואז נתניהו עלה מ-980 אלף קולות ל-1,140,000 אלף קולות, ובבחירות מועד ג' הגדילה מפלגת הפרקליטות, כנופיית שלטון החוק, לעשות, והגישה כתב אישום. ואז נתניהו הגדיל את כוחו ב-37%. מ-980 אלף קולות פעם אחרונה שהוא התמודד בלי עננה של חקירות, לפעם האחרונה עם כתב אישום, 1,350,000 אלף קולות. 370 אלף קולות, 370 אלף מ-980 אלף, זה כמעט 40%, 37%. כלומר, במיוחד כשאומרים ככל שיענו אותו כן ירבה ויפרוץ, הכוונה לכנופיית שלטון החוק. ככל שכנופיית שלטון החוק תתאמר בו יותר, ככה הצלחתו בציבור תהיה גדולה יותר. בציבור, למה? בוודאי. למה? משום שהציבור מזמן, ברובו הגדול, איבד לחלוטין את אמונו בממסד המשפטי מאחרון השוטרים ועד נשיאת בית המשפט העליון. איך אתה, בדיוק דיברנו על ילדות, שכחת לברך את סופינו הרבים והמתרבים, כמו שיורם אומר, בברכת ראש חודש, תמוז?
איך שכחת? כשאתה צודק, אתה צודק. נכון. תודה למאזין הצופה גלעד קליינר שהזכיר לי את זה. כן, וטובל אומר לי, אתם לא יכולים לא לדבר על רינה מצליח. עכשיו אני חייב לומר, אני לא בא לי לדבר עליה. זאת האמת, אם אתה רוצה 10 שניות, לא רוצה לדבר עליה. אתה יודע מה, היא באמת לא שווה שנדבר עליה. כן, לא שווה, לא שווה, מה אנחנו צריכים להיכנס, מה אמרו שם, מה אמרו זה, מי שמפריע לו, שלא יצפה בהם. עליה ניתן לומר, כשמה כן לא היא, כי היא רינה כישלון. לא, הצלחה, כישלון, טוב. אני לא מעניין אותי, כן. אני לחלוטין בעד חופש הביטוי. מה שהם נגד דרך אגב, הם דורשים להדיח תמיד. אני רק מקווה שאותו חופש ביטוי שניתן לרינה מצליח במהלך כל השנים, יינתן גם לצד השני של המפה, זה הכל. כן, אני לא יודע, אני לא חושב שצריך לתת חופש ביטוי כזה, לא לצד הזה ולא לצד האחר, יש דברים שלא אומרים, אבל וואלה, אם זה לא היה ברשת החברתית, אפילו לא הייתי יודע, לא צופה, לא רואה. להתקדם חברים, חבל באמת לבזבז את הזמן על הדברים האלה. ראש מועצת הר חברון, יוחאי דמרי, גם הוא סידר לנו סרטון, יש נושא שחשוב לו לדבר עליו, הנה. מי שלא יודע, אנחנו מתמודדים יום יום עם ניסיונות לפגוע בנו, לרצוח בנו, להזיק לנו. רק לפני שבועיים התמודדנו בשריפה ענקית שהייתה באחד היישובים שלנו, ביישוב אשתמוע, שהגיע עד לפעתי הבתים. היינו צריכים לפנות את כל היישוב לשבת, וברוך השם לא היה לנו פגיעה בנפש, אבל ניזוקו בצורה מאוד דרמטית קווי המים, קווי החשמל, שטחים רבים של שנשרפו, עשרות דונמים של חורש, של הספייה שנשרפה. וזה לא נגמר בזה, גם בדרך לכאן אנחנו מתמודדים עם אבנים, אנחנו מתמודדים עם בקטבים, אנחנו מתמודדים בעצם עם טרור שלצערי לא מרבים לדווח עליו, קיים וצריך לעקור אותו באופן מיידי. אריה, קודם כל אני חושב שהשם זה דמרי, נכון? לא יודע, לא, יכול להיות דמרי. אני חושב דמרי. דמרי, לא תימני. אני חושב, ככה אני זוכר. עוד מעט נדבר על חטופי תימן, באמת, זה היום. דמרי זה מאזור דמר בתימן. בתימן, אבל זה בדיוק הפחיד אותי, זה לא היום להגיד לי את זה, כי מחר אני אמור לנסוע לקריית ארבע בערב, עכשיו הוא הפחיד אותי. אתה ממש מפחד, מה אני אגיד לך? בקבוקי תבערה וכאלה וזה. אתה פה זה שקורא את הטרור המושתק תמיד, אתה זוכר. אתה לא צריך, אתה מכיר את האזורים. בקריית ארבע מחר בערב. יש בת מצווה של שושנה הלל בן גביר. יפה. עכשיו, מכיוון שאתה יודע, בן גביר ואני כבר בדוקרה, ואני מזמין אותו לאורים שלי, הוא לשלי, הוא זה, אנחנו קונסים אחד את השני, וחוץ מזה אני אספר פה את הסיפור למה אני לא יכול להחמיץ, סיפרתי את זה כבר הרבה פעמים. איתמר בן גביר, בבר מצווה של בנו אורי צבי, נתן לי להיות הקוואטר, העברתי את הילד לסנדק המכובד, דוקטור איתמר בן ארי, שזו סגולה, איתמר ביודעו שאין דבר שאני רוצה יותר... מיכאל בן ארי. איתמר ידע שאין דבר שאני רוצה יותר מילדים, ותוך פחות משבוע, האמא נכנסה להיריון. אז אני כבר לא יכול לא להגיע לאירוע שלו. אל תלבו שהוא לא הזמין אתכם, זה מצומצם באיזו ישיבה כזאת, אתה יודע, וזה... אנחנו לא נלווים, הכל בסדר. אתה תספר לנו אחרי, אתה תעשה תמונות. כן. טוב, אז זה בעניין הזה, אבל הטרור המושתק, בואו באמת, זה עולה כל הזמן, זה טרור ממש מושתק, יש טרור של הצטות. והמטרה שלהם, של אלה שזורקים, זה לא לשרוף את השדה, אלא זה... מחבלי האש. זה הרי המטרה של המחבלים האלה, זה לשרוף את הבתים, את היישוב, את התושבים. וזה גם מגיע לפעמים לשם, מצליחים לעצור פה ושם, הם עושים את זה גם בשבתות. כדי לפגוע בהם במיוחד בשבת. כן, כן, כן. ואין מילה אחת ברוב כלי התקשורת. משום שרוב כלי התקשורת, אני אומר לך, בפועל הם תומכי טרור. חד... הם לא תומכי טרור. אתה לא יכול להגיד על כלי תקשורת של תומכי טרור. הם מתעלמים מהדברים האלה. זה, תראה, כשאתה משתיק את העובדה הזאת, אתה מעודד אותה בפועל. והם יודעים את זה. ולכן הם משתיקים את זה. אז זה לא שהם... הייתי אומר, תומכי טרור אקטיביים, כן? אבל השתקת הטרור הזה מעודדת אותו, מאפשרת את המשכו, לא רק ההשתקה שלו. הערבים לא צריכים את ההשתקה כדי לעשות מה שהם עושים. אבל אין ספק שזה מעודד, זה גם משדר להם שהתקשורת הישראלית מוכנה להכיל את זה בלי שום בעיה, עד כדי כך שלא להזכיר על זה, את זה, לא לדווח על זה, לא להתעסק עם זה בכלל. ולכן, כן, יש כאן תמיכה עקיפה ברורה בטרור האש, שבאה עלינו איך שמתחיל האביב. איריס לוי כותבת, הרי שמה, אתה פשוט מקסים.
אנחנו מדברים על הטרור הזה, ארי, שאתה גם קורא אותו כאן ואתה מכיר אותו. אני קורא אותו, א', אני מסכים עם מה ש... מה, אבל זה נראה לכם הגיוני שיושבת ממשלת ימין ולא עושה שום דבר? מה לא עושה שום דבר? לא, זה לא נכון. די. בוא. מי שמעת יוצא דרך טרור רצת אותה, זה מי? בוא. מי ראש הממשלה ומטה, מי דיבר? הם לא מדברים אפילו. תראה, כולם תקפו פה את בנימין נתניהו לפני שנתיים על זה שהוא מאפשר את טרור היחידים, את הסכינות. זה לא אותו דבר. הוא נהג באופן מתון. זה שכח, ברוך השם, נכון? אני חושב שממשלת הימין מתמודדת עם זה יפה. איך? איזה התמודדות אתה רואה? אף אחד לא התמודד, לא שמאל ולא ימין, זה 200 שנה נמצא. מי התמודד עם טרור? אני רוצה לשאול אתכם, מי התמודד עם טרור ההצתות? אני אענה לך חד משמעית. אנחנו כמעט כל יום שומעים על מעצרים ליליים של 10, 12, 15 אנשים. אלה האנשים שעושים את זה. האנשים שנעצרים ברובם הגדול זה טרור האבנים, טרור ההצתות, טרור הפקטבים. האם בנת בזה את האבן הבאה? האם בנת בזה את ההצתה? אתה לא יכול להגן. בוודאי שאתה יכול. בוודאי שאתה יכול. הכפר הזה שממנו זרק המחבלת בקבוק התבערה, מוציאים את כל הכפר החוצה, עושים סריקות בכל הבתים, מטמטמים להם את השכל, נוסעים עם נגמשים, תפסיק כבר עם היבי הזה, זה יביא הרבה יותר. זה לא יביא הרבה יותר. זה לא יביא הרבה יותר. שחיסלנו 60 מחבלים בגבול הרצועה, חצי שנה היה שם שקט, הם פחדו לזוז. אדם בחדר. שאלו רזריה, חסל את המחבל, היה שקט חצי שנה. אני נגד ענישה קולקטיבית. די, נו, זה לא קולקטיבי. זה קולקטיבי. זה קולקטיבי? זה הכי קולקטיבי. זה האמא של הקולקטיבי. זה קולקטיבי? זה האמא של הקולקטיבי. להוציא את כל הסבר. אם הם כל אלה יושבים ומוחאים כפיים ורואים איך הוא זורם ומבסוטים. זה לא רק האמא של הקולקטיבי, זה יביא מעשים. וזה לא נקרא קולקטיבי. קולקטיבי זה עם שלי, לא עם של מישהו אחר. זה המדינה שלנו, ואנחנו צריכים להפסיק להיות פחדנים. עכשיו, מה שמרגיז אותי כאן בכל הסיפור הזה, שיושבים הדגים האלה באקווריום, שוב, הם חוץ מלהסתובב באקווריום, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, לא עושים שום דבר. אף אחד מהם לא קפץ לשטח. יש טרור הצתות עכשיו מטורף. יום אחר יום. בכל היישובים, ממש, ביישובים ביהודה ושומרון, אף אחד מהם לא קופץ לתמוך בתושבים, להגיד איזה מילה, להרים איזה שאילתה, לשאול משהו, לשאול את הצבא. כלום, התושבים האלה לא מעניינים אותם. מתי הם יעניינו אותם? בבחירות. בבחירות הם יבואו אליהם. תשמע, אני מוכן להסכים שיש סוג של שתיקה שלא ראוי שהיא תהיה. אבל לא הייתי מרחיק לכת ואומר שחברי הכנסת של הליכוד ושרי הליכוד המתיישבים ביהודה ושומרון אינם מעניינים אותם. כי הרי את כל המהלך של החלת הריבונות, זה נעשה בראש ובראשונה כדי להכניס תחת כנפי מדינת ישראל באופן רשמי, על פי חוק, את כל ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. וזה עבודה מאומצת של נתניהו במשך 3 שנים מול הממשל האמריקאי, שהביאה לתוכנית מדהימה שלא הייתה כמותה מקום המדינה בזירה הבינלאומית. אז שוב... אבל לא כמו שאתה אומר שבאולפנים, זה שהם לא מדווחים, זה גורם לתמיכה בעקיפין או לזה. אותו דבר, כששרים לא עושים שום דבר, זה גם אותו דבר. אי אפשר להשאים רק תקשורת. שוב, אני לא מסכים ששרים לא עושים שום דבר. אני כן אומר... בעניין הזה של הצתות ושל הטרור, אבנים שום כלום. אני כן אומר ששרים והממשלה לא נוקטת בקו תקיף כפי שמתבקש. אבל זה לא נכון שלא עושים דבר. זה לא נכון לבוא ולומר שלא אכפת לחברי הכנסת של הליכוד ולשרי הליכוד מהמתיישבים ביהודה ושומרון. אכפת להם מאוד. טוב, רגע לפני ההפסקה, כותב לנו מנדל שצופה בנו מאיטליה. חבדניק. חבדניק, מנדי, מנדל. הוא כותב, כיוונת לדעת גדולים, דברי הרבי מלובביץ' על נושא של שביתת המורים, הוא מביא מפעם. מפעם. אני קורא, בפעולת השביתה נגרם עוול גדול לתלמידים שלא חטאו בכלום, ולפעמים לא יוכלו למלא את החסר. פעולה זו מעבירה מסר לא חינוכי לתלמידים שכביכול, צרכים גשמיים חשובים יותר מאשר הצרכים הרוחניים והלימודים של התלמידים וחינוכם. אז אני בטוח, דברי הרבי מלובביץ'. אני בטוח שמנחם מפאי מקריית גת, קריית מלאכי, סליחה, חבדניק מסור, מסכים עם הדברים. הייתי חייב להכניס את השם שלו, הוא יהודי יקר. כל היהודים יקרים. מנחם מפאי. כולם יקרים. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים בוודאי, כולם, גם אלה שלא בדעתי. הפסקה קלה ומיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, מחצית התוכנית מאחורינו, מרב לוי פאר כותבת, מנחה יקר מאוד, מרגיז שלא הצגת עד עכשיו את ההקלטות. עד מתי? מלא אם לא פרסמת,
אבל גם לפרסם, גם לחשוש להציג את הקלטות, הוא מריד שרק עודת בשידור הוציאו צו מניעה, מאוד מרגיז. אז זה לא נכון, מרב לוי פאר, מה לעשות? צו איסור הפרסום על הקלטות האלה נמצא שנים, מתחדש כל הזמן. שנים, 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 כשאני דיברתי כבר היה צו, ואם לא הייתי מדבר בכלל לא הייתי יודעת שיש קלטות. בדיוק. בואי קצת, נעשה קצת סדר בעניין הזה, ו... לא קיבלת מספיק קרדיט על החלק שלך בפרשה. לא צריך. לא צריך, אנחנו בסדר. אנחנו לא עושים את זה בשביל קרדיט, הכל בסדר. בדיוק. מערוץ 12, מ-13, מ-11. אתם זרקתם, אתם זרקתם את הגפור, זה הכל. למה קרדיט? אשראים. אשראי. ומה שמעצבן אותי, ומה שמעצבן אותי, מלא לא קיבלת אשראי מהציבור, אני רואה את כל חברינו הימנים שתוקפים אותך, אתה יודע, נו, באמת. לא, בסדר. כן, הכל בסדר. אנחנו... חבר. לא מתרגשים. היותר אני מתרגש מהסרטונים שלכם, לירן ברוך, ידידנו, עם סרטון מאוד מאוד חשוב. הנה. רואה שלום, שמי לירן ברוך, נשוי פלוס 2 מבית דגן. ביום שישי האחרון נחרדתי לגלות שפעילי חדש ובלד מעללים את פורעי תרפת מ-1929. לא רק שהם מעללים אותה, הם גם בונים אנדרטה בבית הקברות באקו לזכרם של הפורים שרצחו 133 מבני עמנו. שאלתי כזאת, האם מה מדינת ישראל אמורה לעשות כנגד אנשים שהם חתרניים כלפי המדינה? והדבר השני, האם בית המשפט העליון שהכשיר בעבר את מפלגות חדש ובלד לא צריך לתת דין וחשבון על כך שהאנשים האלה מעללים את הרוצחים של העם שלנו? תודה רבה לך. טוב, איי, נתחיל טוב, דווקא צריך... מהגף השמאלי. לא, נו, באמת, אני שואל את עצמי, בחור מאוד נחמד, כאילו, מקימים פסל? על זה לא ידעתי. בקשר למה שהוא אמר על בית המשפט העליון, בית המשפט העליון שימציא את המונח הבזוי מסה קריטית, על מנת לסרס את לשון החוק המפורש, שאני דרך אגב לא מסכים איתו, כי אני דמוקרט טוטלי, גם הקמת הפסל וגם זה, זה לא מסה קריטית, הכל בסדר. מסה קריטית זה רק דוקטור בן ארי מהימין. זה מסה קריטית. טוב, בית המשפט העליון הוא זה... שלמעשה עומד מאחורי כל המעללים של המשותפת על כל פלגיה. הכיצד? ישנו חוק מפורש, אבל ממש מפורש. לא סתם חוק, אלא חוק יסוד. וסעיף 7א בו קובע שלא תוכל להתמודד לכנסת רשימה הפועלת גם בעקיפין, גם במרומז. נגד קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, ואו תומכת בטרור, ואו תומכת במאבק מזוין נגד מדינת ישראל. עכשיו, כל אחד מהפלגים של המשותפת עונה על כל אחת משלושת ההגדרות הללו. בא בגץ, בשבטו כדיקטטורה של בגץ, רומס חוק יסוד וקובע חד משמעית, שצריך מסה קריטית. זה סירוף, סירוס מוחלט של לשון החוק, כי החוק מדבר על במשתמע. איפה שמדברים במשתמע, כלומר, אם פעולה שלך נגד קיומה של המדינה כמדינה יהודית, מספיק שזה יהיה במשתמע, שלא תוכל לרוץ לכנסת, ברור שלא צריך שום מסה קריטית. שום כלום. פשוט כדיקטטורה, מה שמאפיין דיקטטורים, החוק לא מעניין אותם, דעת הקהל לא מעניינת אותם, העם שבקרבו ועליו הם שולטים לא מעניין אותם, מעניין אותם רק סדר היום שלהם עצמם. סדר היום של בגץ זה לתת למיעוט הערבי המוסלמי שפועל כל הזמן מקום המדינה, תחת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, לתת לו מעמד חוקתי כדי לחתור תחת קיומה של מדינת ישראל. זה הסיפור. תראה, אבל יורם, אני חיפשתי בגוגל, אין מילה עברית לגוגל, חיפשתי באמת את הדבר העקרוני של הפסל. גוגל מוגל. גוגל מוגל. ותראה מה אבל קראתי. עשיתי בתרפת וזה. כתבה של דליה קרפל מהעיתון שאתה קורא לו אל ארד, אני קורא לו על הארץ, שמה באמת קרה בתרפת? בחזרה לשורשי הסכסוך. ומצטטים שם בספר חדש מגולל כהן, ההיסטוריון הלל כהן, לשעבר דה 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 דה, ואת אירועי 29, ולא מתעלם מנקודת המבט הערבית ומתקיפות יהודיות שטושטשו עם השנים. הנה, אולי בארץ רוצים לספר לנו משהו חדש על תרפת. סליחה שחיממתי
שאלתי אותך, יורם. תשמע, בחברון בלבד נרצחו בתוך 5-6 שעות 67 יהודים, שזה 10% מהיישוב כולו, שמנה 700 יהודים. באכזריות רבה. לא רק זה, לא רק זה, צר לי לומר את זה, אבל צריך פשוט שהציבור ידע מי זה חלאות המין האנושי האויב הערבי. קרתו שדיים, קרתו והכניס אותם לפיות אנשים. קרתו אברי מין של גברים ושל תינוקות והכניס אותם לפיות. מעשים, מעשי זוועה ששום חיה, שום חיה, אתה יודע מה? אפילו הנאצים לא עשו את זה. אפילו הנאצים לא עשו את זה. עשו דברים, עשו דברים איומים ונוראים אחרים, אבל לא את זה. לא את זה. אפילו לא את זה. אולי האוקראינים עשו. דרך אגב, מי שניהל את כל הפוגרום, את הרצח המתועב והחולני הזה, זה מי שלימים, לגמרי לא במקרה, היה גנרל באס-אס, אמין אל-חוסייני. הוא עמד בראש הפרעות האלה. ויש, המודיעין הבריטי בספר ההגנה, בפרק 20, יש רשימה של 18 אנשים שתכננו את הפרעות הללו. בתוכם שני יהודים, אחד מהם שמו ברזילאי, שהיו בפה כפה. פלסטינר קומוניסטי שפרטאי, שזה האימא והאבא של המשותפת. של המשותפת. האימא והאבא של המשותפת. כן. עכשיו, אני אומר לך, כל שרץ ממרץ מקבל היום, מקבל היום חד משמעית את הגרסה הערבית, האנטישמית, הרצחנית, השקרית, למראות תרפת. כל שרץ ממרץ, ללא יוצא מן הכלל. שאומרת מה? שאומרת שלמעשה זה מרד של הערבים שמבחינת נקודת המוצא שלהם הוא לגיטימי, נגד המפעל הציוני ונגד בניית היישוב היהודי בארץ. אבל נזכיר שלא היה קו ירוק. רגע אחד, רגע אחד. עכשיו, בניו יורק, בשנת תרפת, היה מופיע עיתון קומוניסטי שהיה נקרא מורגן פרייהייט, בעברית יפה דרור השחר. עכשיו, הוא הילל ושיבח את פרעות תרפת, וקיווה שהם ישימו קץ למפעל הציוני בארץ ישראל. על זה אומרים בגרמנית אונגלאובליש, לא יאומן. עכשיו, חצי מחברי המערכת התפטרו, והעיתון תוך חודשיים פסק מלהופיע. אפילו קומוניסטים יהודים בניו יורק הלכו להקיא מסדרת הכתבות של העיתון הזה על מאורעות תרפ"ט. טוב. היום כל שרץ ממרץ מאמץ את הגרסה של האויב הערבי. חולק עליך לגמרי, מאף אחד ממרץ הוא לא שרץ, זה חברנו, יהודים, כל אחד וזה. טוב, איריס, לא, מי ראיתי פה, רציתי לקרוא את התגובה הזאת, שלומי אלון כותב, בועז, אתם מכורים למדינה רק מה שמשרת את האינטרס שלכם, אתם מדברים עליו. שלומי אלון, תכתוב לנו מה שאתה רוצה, נדבר, שלח טור, נראה. אנחנו לא מדברים, אנחנו מדברים רק על מה שאתם רוצים. למה אנחנו הנה, מכורים? למה למדינה? כן. הייתי מכור בחיי לכמה דברים, למדינה לא הייתה אף אחת מהן. אני מכור לארץ ישראל. לארץ ישראל, בסדר. כן, מכור לגמרי. ארץ ישראל זה יותר ממדינת ישראל. מכור לגמרי, כן, למה לא, מה? הכל בסדר. אתה גם מכור לארץ ישראל. לא, הייתי מכור לזירו, הייתי שותה לפעמים, הכל בסדר. כן, אבל ארץ ישראל אין לה שום משמעות ללא עם ישראל. ודאי. כך שאתה אומר שאתה מכור לארץ ישראל, אתה אומר, אתה לא מכור לעם ישראל, זה תרתי דסידרי. לא, אני אוהב, אני אוהב. כי ארץ ישראל אין לה שום משמעות בלי עם ישראל. לא, ברור, אני אוהב את ארץ ישראל, אני אוהב את עם ישראל, אני אוהב את האזרחים פה. מדינות זה משהו שאני אוהב פחות, שאני קורא את מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו למשל. אתה לא תכריח אותי לאהוב את המדינה. כן, אולי מילה אחת ברשותכם, כי כותב לנו כאן, כותב את דליה ואבי, ואנשים כותבים פה לנו על קורונה, גל שני, קורונה, גל שני, דברו על זה חשוב. אז אני אגיד לך. לא, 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 תקשיב. היה לי ויכוח עם אנשים בהתחלה, אני מהראשונים שאומרים לא כצעקתה ולא צריך להיזהר וכאלה. מה שמעצבן אותי, אבל גם אלה שלא הסכימו אותי בהתחלה חייבים להסכים איתי עכשיו. לא, מספר הנדבקים ומספר החולים הוא לא רלוונטי. מה שמשנה, בועז, זה מספר החולים קשה, מספר המתים ומספר המונשמים. ברגע שמספר החולים ומספר הנדבקים עולה, ומספר המונשמים ומספר המתים לא עולה הרבה, זה רק מוכיח שהמחלה היא פחות מסוכנת ממה שאמרו. סגר נוסף יגרום לנזק הרבה יותר גדול, שלא לדבר על מחקרים, לא תמיד אני מאמין למחקרים, אבל זה די ברור שכל אחוז ברמת ההבטלה גם מקצר את תוחלת החיים.
חס ושלום סגר. אני לא ניזוקתי כמעט מהסגר, אבל חס ושלום סגר. אני... טוב, אנחנו צריכים לצאת... דיברנו על הקורונה. כן, הפסקה אחרונה, ואחר כך עוד סרטונים שלכם, עוד תגובות שלכם, ועוד כמה דברים מיד. טוב, רוני כותב, דברו על ההפגנה ביום שלישי, אבל לא רק אנחנו מדברים על ההפגנה, גם עדי סאבו ששלחה לנו סרטון, ביקשה לדבר על ההפגנה, מה שאתם שולחים, אנחנו משדרים, הנה. שלום בועז, זאת עדי סאבו. ביום שלישי הקרוב, בשעה 19:00, אנחנו נצא בהמוננו למחות ברחבת מוזיאון תל אביב, כנגד הדיקטטורה השיפוטית של בגץ שהפך לפוסט ציוני, וכנגד ההסתה המתמשכת כלפי ציבור ענק בישראל, שדוגל במדינה יהודית ודמוקרטית. אני יודעת שיש המון אנשים שיושבים בבית ומוחים, בינם לבין עצמם ומול המקלדת, אז יאללה, בואו, צאו ותצטרפו אלינו ונשמיע את קולנו יחד, זה ממש חשוב. להתראות. טוב, לפני זה, ראיתי ארי רגע, לפני אדווה שושנה כותבת בועז, אתה קורא מה שנוח לך. לא יודע, אני קורא מה שאני רואה, תשלחו. זה עכשיו למעשה... השמטת את השטיח מתחת לטענה שלה, אתה מבין? קראתי אותה, אבל בסדר, אבל זה הייתה חשוב שזה בידי, אנחנו קוראים הכל. נחמדה מאוד עדי סאבו, היא גם צודקת. אמנם אני לא מהמפגינים ולא הולך הרבה להפגנות, למרות שאתמול הייתי בעצרת. אתה לא מאמין בהפגנות? הייתי היום בעצרת מחאה קטנה מול בית ויצו בעניין ילדי תימן, כי זה היה קרוב לבית המשפט. אני, אתה יודע, אני קצת עצלן, אני כבר... תסביר קצת מה קורה עם הנושא הזה, באמת, לא, תראה, הנושא הזה הוא כזה, אין ספק שהיה פה משהו ממוסד שבשנות ה-50 וה-60 נעלמו ילדים ומתוך רשלנות. יותר מתוך... בשנות ה-50 וה-60. יותר בזדון נוראי. ברור לחלוטין שוויצו היו בעניין, שוויצו היה אחת התחנות, בייחוד התחנות שהעבירו את הילדים לארצות הברית. הפגינו מול ויצו של... אומנם הילדים שלי במעון נהדר במבשרת ויצו, שהוא מעון נהדר, אני רוצה מפה להודות לכולן. אבל... מה שביקשו המפגינים, עמותת אמרם, זה תשבו איתנו, תפתחו מסמכים, תכירו בנו, תעזרו לנו אולי גם כלכלית, ובארגון כמו ארגון הוציאו להם בקבוק מים ולא מעבר לכך. לעניינו של דבר, הפגנה נגד בגץ, נגד הסתה. קודם כל, אני מאוד שמח, הדיקטטורה השיפוטית לפי דעתי, שהגברת סאבו הנחמדה אמרה, זה לפי דעתי מונח ש... שאתה טבעת, יורם, כמו הרבה מונחים שנכנסו למילה הזאת הלא יפה, השיח, אני לא אוהב את המילה שיח, כי בדרך כלל מינה של שמאלנים, כמו הסדרה והסללה וכאלה. הפגנה נהדרת, הפגנה צודקת, וזה המקום לשבח, שיבחתי שנים את יריב לוין, עכשיו הכוכב החדש, הוא דוקטור שלמה קראי, שנכנסתי לערך שלו בוויקיפדיה, איזה איש מרשים, איזה איש מרשים, והוא לא מאלה אמריר על השפתיים והצעקנים, הוא חוצב בהם לאט לאט. נכון. ולפי דעתי... והוא אין... עושה עבודה רצינית. הוא עושה עבודה רצינית. והוא לומד את החומר. והוא לומד את החומר. והוא בקיא במבין ברור. הוא בקיר. בקיא בעובדות. והוא לא התנהג פה כמו אופר שלח ידידי, ואין לו התפרצויות אף זעם. אף פעם, לעולם לא יהיה דבר כזה. ואין לו התפרצויות זעם כמו שלי. ועליו לא ימצאו, אני כבר אמרתי פעם, לא ממציאים תיק. מגזימים וכאלה, עליו לא ימצאו שום דבר. שלמה קראי, זה חבר כנסת נהדר, ואני בטוח גם... קראי, שום... אגב, הוא מבקש. איך? קראי. קראי, אוקיי, קראי, סליחה, דוקטור, נכון? כן, נכון. שלמה קראי, חבר כנסת נהדר, יהיה בכנסת שנים רבות. אף פעם לא ב-11, לא ב-12, כן. ולא ב-13, לא, לא יקדימו אותו. את התואר דוקטור. דוקטור לשם שלו? לקרי. אולי רק, כן, לא ראיתי, אני לא ליוסף, יודע, אבל... אבל... רק ליוסף פלאביוס ביילין תמיד דוקטור ביילין. אצלו הוא תמיד דוקטור. יוסף פלאביוס ביילין הוא דוקטור. אופרה בן שטרית כותבת, דוקטור שלמה קרעי הוא הקריש בין הדגים, גולן עטיה, שלמה קרעי מצוין, ארי צודק. יעל ברכה כותבת, אוי, קרעי, דוקטור קרעי, פשוט נפלא. באמת, האיש, אגב, יש לו, יש בו... אני גם קראתי בויקיפדיה, האם זה נכון שיש לו 17 אחים? זה מה שכתוב בויקיפדיה. אם זה כתוב, זה נכון. לא, לא תמיד, אפשר לשאול. אם זה כתוב, זה נכון? מה, לא תמיד. שבעה... נשאל אותו. אם זה כתוב בויקיפדיה... יש משפחת זלמנוב חבדניקים בצפת שהם 17 אחים. יפה. אני חושב שזה נכון, אגב. זלמנוב הנהדר, שהיו משליח בבינה. אז אני אומר לך שאם בויקיפדיה... אני אגיד לך למה, כי אם זה לא נכון, הוא היה מתקן, הם היו מתקנים את זה. היו מתקנים את זה. ברכות לאימו. מה שאני רוצה לומר, אלא אם כן יחול איזשהו שינוי שאני לא רוצה להיכנס אליו, אז אני מבטיח
גם כן לבוא להפגנה הזאת. כן. לא רק לבוא להפגנה הזאת, אלא בא. אם ייתנו לי גם לשאת דברים לקהל, שאני מאוד מאוד מקווה שיהיה רב ועצום, כמו ההפגנה הקודמת, באותו נושא שהייתה במוזיאון, שהייתה ממוקדת נגד הפשקביל, כתב החשדות, לימים כתב האישום נגד נתניהו, עכשיו זה נגד הדיקטטורה של בגץ באופן הרבה יותר כוללני. אני מאוד מאוד מקווה שאותו קהל אלפים רב ועצום שבא להפגנה הקודמת ברחבת המוזיאון יבוא ביום ג' השבוע גם כן להפגנה הזאת. כן, קודם לי שיש לו 17 אחים, בסדר. הנה. זה יפה, אני גם זוכר, לא זכרתי את הכמות, אבל יודעת שיש לו הרבה אחים. שאתי 12, אבל 17 זה בכלל חגיגה, כמעט שני מניינים. כן, אני לא רוצה להיכנס, אולי אם זה מותה אימא אז בכלל, זה משהו, זה... אם היו כרגרים כולם בבית ביחד, אתה יודע מה זה עם הקורונה, כאילו זה... וואי, וואי. מסכות והפרדות, איזה תענוג, איזה... ככה צריך להיות, ככה צריך להיות. דרך אגב, הוא איש צעיר. כן, הוא איש צעיר, כן. ודאי, הוא יליד 82. איש צעיר. אחרי הבחירות הבאות, כותב כאן ירון, אם יהיו בחירות, אני מניח ש... מתי שהוא יהיו, זה בטוח, כן? האם יהיה שינוי בבגץ? לך תדע, אולי, אולי, אולי. אתה לא יכול לדעת. לא, לא. בפרנויות של השמאל, אפרופו פרופסור זאב שטרן, על שהלך היום לעולמו, אנחנו בכלל דיקטטורה. אז בנימין נתניהו בכלל יכול לבטל את הבחירות. אני רוצה להגיד משהו אחד. אני לא מאלה ששמחים על מוות של בן אדם, משהו אחד אני אגיד. פרופסור שטרן הוא מאלה שזעקו פה במשך השנים על הפשיזם וקץ הדמוקרטיה. לא רק זה, הוא רצה לעלות. ברוך אתה אדוני אשר, הוא לא ראה את קץ הדמוקרטיה בחייו. אני יודע מה אתה הולך להגיד, אבל הוא לא ראה את קץ הדמוקרטיה בחייו. פרופסור שטרן הטיף לעלות על אופרה עם טנקים. נכון. ולעשות פיגועים מעבר לקו הירוק. ובמאמרים שהוא היה כותב באלארד, הוא היה למעשה יועץ החמאס לענייני רצח. כי מה הוא אמר? תהרגו מתנחלים, תהרגו אותם מעל לגיל 18, תהרגו אותם בתוך הקו הירוק, ואז יהיה לכם יותר הבנה למאבק שלכם בקרב הציבור הישראלי. חבל, חבל, חבל שהצד השני לא קיבל את זה. על כך אין לי אלא לומר את הדבר הבא. הכיצד אוכל להתחיל להצטער שהוא איננו עמנו, כשעוד לא גמרתי להצטער על זה שהוא נולד? וכל המוסיף גורע. לא מסכים איתך. לגבי אף יהודי, אני אומר את זה כל הזמן. טוב, בואו נראה רגע, אנחנו הולכים למקום אחר לגמרי. כן. לגמרי, כדורגל. כן. מה עם הדרבי, מה? יש לכם עונה... ניצחתם 4-0, נדבר סוף סוף ניצחתם, ניצחתם 4-0. לא, לא 4, כמה ניצחנו? לא, את אלה שיתום 4, כן, כן. אבל סוף סוף עונה טובה להפועל תל אביב. זה בסדר, תשמע. עכשיו, אם אתה תראה את הסרטון הבא, תבין למה לוקחת לך לכדורגל. אני יודע, מה אם אתה רואה מושג? אף אחד לא הבין איך הם הגיעו לגמר רגל העליון. כן. לששת הקבוצות. זה אפילו... פשוט היו קבוצות... זה אפילו ארי שמה, עוד לא עיכל. פשוט היו קבוצות יותר גרועות מהן. עוד לא עיכל איך זה קרה. ודרך אגב, גם מכבי תל אביב הגדולה, שלוקחת אליפות פה כבר פעם שנייה ברציפות, היא לא כזאת קבוצה גדולה, כדורגל יידרדר. אבל בוא נעבור לטרור המושתק, בוא. רגע, מה, אתה רוצה זה... אני לא רוצה לדבר על כדורגל. לא, אבל רגע, רגע. קודם כל, שלמה קרעי ככה מאשר לנו, אומר, אני בחור מבין 17. בחור מבין... הוא בחור. אז יש צעירים, כתבתי בין כמה הצעיר, עוד מעט אני רוצה לדעת, כן. הוא הבכור בין 17, איש יקר. עם אח כזה מוביל, איזו משפחה. אני מת לבוא פעם לאירוע משפחתי שלהם. כן? אז באמת, נפלא, נפלא, שלמה קרעי. רגע, רגע, רגע. ואנחנו מפרגנים כאן, רגע. פחות לאמא שלו. תראה, ברור. אתה יודע, יש לזה מינוס. זה למשל משפחה שלא חייבת ללכת לבית כנסת, כי יש להם עניין בבית כל הזמן. זה לא מינוס, זה פלוס. זה פלוס. אפשר לבנות בית כנסת בבית, זה רק פלוס. לא בטוח, השאלה כמה בנות, חכה, אב. הצעירה, הצעירה בת 18. הצעירה בת 18? זאת אומרת, תוך 20 שנה. כל שנה, וואי, וואי. איזה, איך? אין, אין, אין. בוא, צריכים... משפחת קרעי. צריכים לא משפחת קרעי. גאווה, מודל לחיקוי. ובזה אני פמיניסט. בוא נשבח את האימא, את האימא, מה שמה, אותה. ברור, אבל זה מדהים. כן. מדהים, מדהים, מדהים. ואני בטוח שכולם מוצלחים. אתה רואה דוגמאות. כן. אתה רואה דוגמאות. אנשים, אני אומר כאן בתוכנית, אנחנו כאן בתוכנית,
באמת, מרימים להנחתות לחברי כנסת, כן. מבקשים, זה, האמת שקרי, אני חייב לומר שוב, אני לא אומרים שבחוש אדם בפניו, אבל כן. זה לא בפניו, זה בטלוויזיה, כן. זה אחרת. כשאתה מבקש ממנו לבוא לרעיון, הוא בא. כשאתה מבקש ממנו תגובה, הוא מגיב. כשאתה מבקש, ישר, ישר, לא... אני ישן, אני עסוק, אני בישיבה. האיש זמין, יש לו את המכשיר הזה, הוא זמין. אחרים יש להם את המכשיר הזה, הם, אתה רואה את אבי כחול, הם לא, אבל... הם עסוקים, הם עסוקים בכיסא עכשיו, הם נחים להם בכנסת. הוא עשה גם עבודה נהדרת בוועדת הבחירות. הוא היה הנציג הבכיר של הליכוד בוועדת הבחירות, עשה עבודה נהדרת. עזוב, ואני יודע את זה באופן אישי. משפחה כזאת כמה מתפקדים יש לו, מה אתם מדברים? טוב. ואני יודע את זה באופן אישי, כי כל מיני דברים עמדתי יחד. סרטון אחרון של משה כהן, הנה, כדורגל. אתם רואים, מה שאתם שולחים, אנחנו מעלים, הנה. בועז, שלום. לא יכול להיות שקפטן נבחרת ישראל בכדורגל לא ישיר את ההמנון הלאומי של מדינת ישראל. אין לי בעיה בכלל שלא יהודים ישחקו בנבחרת. זה בסדר. יש לי בעיה שקפטן לא יהודי. אני מאוד ממליץ להתאחדות לכדורגל לשנות את ההחלטה ולשים קפטן יהודי. תודה, משה דבריה. וואלק, מסכים. אתה לא תסכים. תראה. אני מסכים. אני אמר בזמנו... כשהתנפלו על ביתר ירושלים, שלא מוכנה בשום אופן להחתים כדורגלן ערבי, אמרתי את הדבר הבא. לו אני הייתי מנהל קבוצה, והיה עומד על הפרק להחתים שחקן ערבי, הייתי שואל אותו שאלה מאוד פשוטה. אנחנו עולים לגמר הגביע, וזוכים בגביע, ושרים את ההמנון. האם תשאיר אותו גם? אם הוא יגיד כן, בבקשה. אם הוא יגיד לא, לך תשחק בג'נין. אני גם מאוד מאוד אוהב את ביברס נטקו. צ'רקסי. הקפטן. הקפטן, צ'רקסי. שחקן מצוין, אבל זה לא... כן, כן, כן. אני מכיר בזכותו של כל מי שלא יהודי, לא לשיר נפש יהודי אומיה, ואני לא רואה בזה... אז תגיד לי, למה הם, למה נטקו, למה נטקו והיתר הולכים עם דגל ישראל על ה... יש לה לעשות את זה? תורידו גם את זה? מה רצית שיוריד שיתלוש את הדגל? כי אם הוא יוריד, לא ייתנו לו, הוא יודע. נכון. אבל ההמנון, סבבה. לא יגידו לי כלום. הוא לא רוצה להוריד. מי שלא שר, זה אחד מהסמלים שלנו. אין, אני רוצה לראות. אני רוצה לראות נבחרת הפוטבול של ארצות הברית. אבל אני רוצה... מישהו שם שלא ישיר את ההמנון. לא שרים. אני רוצה לראות. אני רוצה להגיד לך יותר מזה. שרים, לא, הנבחרת, אני לא מדבר על קבוצות. אני רוצה להגיד לך יותר מזה. לפני כמה שנים היה איזשהו טקס בבית המשפט העליון, כן. ובסיום הטקס שרו את ההמנון כמובן, מי? ואדון סלים ג'ובראן, באופן הפגנתי, אפילו את השפתיים שלו לא הניע עם מילות ההמנון, ואני אומר דבר מאוד פשוט, מי שלא מוכן למלמל את ההמנון, לא יכול לשפוט את עם ישראל. לא יכול לשבת על כס השיפוט ולשפוט את עם ישראל. מי שלא מוכן לשיר את ההמנון של עם ישראל, לא ישפוט את בני ישראל. נקודה. חד משמעית. אני בעניין הזה של... מי אמר לנו את זה? משה, נכון? משה כהן. משה כהן, מסכים איתו לחלוטין. העניין הזה שהליך השפיטה חייב להיות במסגרת דגש של המדינה היהודית בא לידי ביטוי שבכל אולם בית משפט יש את סמל המדינה ויש את דגל המדינה. ולכן כל אירוע של בית משפט ששרים את ההמנון, כל שופט חייב להצטרף. טוב, מזכירים לנו כאן, מישהו כותב, אביו של קרי, אם כבר קרי עד הסוף, מה הוא כתב לנו, משמש רב מושב זמרת, איש רב פעלים, ולקרי עצמו מי שלא יודע יש אישה ילדים. גם לאחי, אבל גרי אין. חכה. כן ירבו, זה התחלה. ברור, בכנסת אחד, עכשיו בית כנסת שני. זה שאלה. מדהים, מדהים, קרי, דוגמה ומופת, באמת. שצריך לומר את הדברים, צריך לומר את הדברים אפילו 300 פעם. צריך לחזור ולומר את הדברים. עורך דין יורם שבתאי, תודה רבה. עורך דין ארי שמה, תודה רבה. תודה רבה לכם גם בבית שהייתם איתנו בתוכנית הזאת, התוכנית שלכם, הקול שלכם, כמו שנוהגים לומר כאן בערוץ 20, כל העם בשורה התחתונה, זה הכל, הכל שלכם ובשבילכם. עד כאן האולפן הפתוח, מחר אנחנו נהיה כאן שוב. המשך צפי המנה ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. לילה טוב.